למה הגעתי לפה? מפני שאני מספיק זקנה לזכור את הפצצה הזאת, ואיך המקום נראה אחרי הפצצה. והפצצה הזאת המשיכה להרוג אנשים הרבה אחרי שהפילו אותה, והישראלים לא מודעים בכלל למשמעות של הנשק הגרעיני שמצטבר כאן ומצטבר כאן, וחושבים לתומם שזה מגן עלינו ושומר עלינו, כאשר האמת שזה עושה בדיוק את ההפך. זה גרם למרוץ חימוש במזרח התיכון. ואם היום האיראנים ברצינות חושבים על נשק גרעיני, שאני עוד לא משוכנעת שהם מתכוונים אליו, אבל נגיד, אז זה רק יכול להיות מפני שהם מוקפים מדינות גרעיניות, כולל ישראל, מכל הצדדים. יש את פקיסטן, יש את רוסיה, בטורקיה יש עדיין, אם אינני טועה, נשק גרעיני של נאטו, אני לא בטוחה. בוודאי ובוודאי ישראל לא מוסיפה לעסק הזה, ואנחנו התחלנו עם זה במזרח התיכון, וזה חבל מאוד. חוץ מזה שזה מאוד מסוכן, מפני שאם תהיה כאן עוד מלחמה ויעופו טילים, אז טילים שיפגעו במצבורים הגרעיניים של ישראל יכולים להעמיד שואה על כולנו. אז צריך לקום ולהגיד משהו, בתקווה שאנשים יקשיבו.